ננסה לדבר היום על להקה שכל כך אני קשור איתה מבחינת מוזיקלית. להקה שהשפיעה לא רק בתוך הבלק מטל, אלא השפיעה בתוך האקסטרים מטל בכללותו, ואני מדבר על להקת דיסקשן משווידן, משוודיה. דיסקשן, זו השאלה הגדולה, מה הם בדיוק היו מנגנים? הם היו אטמוספריק בלק מטל, או הם היו בלק אנד דף? כי באמת, תמיד הם היו עומדים בין הנושא, בין הדף מטל, אטמוספריק דף מטל, לבין הבלק מטל מצד אחד, אבל גם מצד שני צריכים תמיד לשקור, שרוב הלהקות שיצאו משווידן, משוודיה, הלהקות של בלק מטל, הם היו מושפעות גם מדף מטל, אוקיי? מאטמוספריק דף מטל. אם אנחנו נדבר למשל על להקת גם נגלפר, או על להקה נקרופוביק, למשל, שזה הם גם להקות, או לורד בליאל, שגם הם להקות של שווידיש בלק מטל, מדבר גם דארק פונרל, אוקיי? שתמיד יש להם גם את ההשפעות האלה של מצד שני, קצת של אטמוספריק דף, אוקיי? כל זה זה כמעט ברוב הלהקות של שווידן, אם כן לא מרדוק, מרדוק זה סיפור אחר, לא ניכנס לזה. ודיסקשן הם היו שם כבר מההתחלה, והם היו גם די מאוד מלודיים. ופה אנחנו גם צריכים להזכיר שדיסקשן, בעיקר זה הלהקה של ג'ון. ג'ון היה איש, כמו שאנחנו מכירים, עם המון בעיות. אחרי האלבום המצוין שלהם השני, Storm the Lights Bane, נתפס כרוצח, הוא שלח לכלא, אחרי שהוא שוחרר מהכלא, הוציא את האלבום השלישי, אחר כך גם התאבד, אומרים שהוא התאבד למען השטן, כאילו גריב את עצמו לשטן, שטויות, כאילו בן אדם, היה לו בעיות נפשיות רציניות. ודרך אגב, דיסקשן מבחינה הזאת, הם מגיעים לרמה, בכלפי הרכילות וכלפי הדברים המשוגעים לרמה של הלהקות מנורווגיה, אוקיי? כמו להקות מייכם, בורזום ואמפרור, כן? כל הסיפור שהיה שם בהתחלת ה-90. אז דיסקשן מבחינה בשוודיה הם עושים משהו דומה, אוקיי? פחות או יותר. אוקיי, ומבחינת זאת, דיסקשן השפיעו כל כך הרבה, גם במה שנקרא אטמוספריק בלק מטל, וגם במה שנקרא בתוך הבלק אנד דף. אז יש להם שלוש אלבומים, והיום אני אלך לדבר על מהפחות אהוב ליותר אהוב. עוד פעם, אין פה, באמת, אין אלבום רע של דיסקשן. צריכים גם לזכור את זה. ופה כמובן אני לא אתאבר על ה-EP, או על למעשה אני לא אתאבר על הקולקציה, I guess the past is alive, וגם אני לא אתאבר על ה-IP ההיסטורי שלהם, Where Did Angels Lie. אוקיי, אני לא אדבר על זה, חוץ מזה יש פה גם את הקובר שעושים לסלייר, Antichrist, זה חבל על הזמן. אוקיי, עכשיו אני הולך לדבר על השלוש אלבומים העיקריים שלהם, ובמקום השלישי אני אשים את האלבום הראשון שלהם, The Super Lame. אוקיי, האלבום הזה כמובן הוא לא אלבום רע, כמובן, אבל אני שם אותו במקום הזה, הנה וגם אני אשים גם את הקובר האוריג'ינלי של האלבום, אני שם אותו במקום הזה רק בגלל האלבומים שיבואו אחר כך, אוקיי? דרך אגב, יש משהו גם סיפור על זה, כאילו כאשר יצא, לא ידעו וראו את זה אחר כך הלהקה, והבינו שהוא מאוד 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 הקובר של האלבום מאוד דומה לקובר של האלבום לאלבום אביגייל של קינג דיאמונד, אוקיי? ואז הם אמרו וואו, כאילו זה מאוד דומה. יש גם הרגשה שאפילו שזה יכול להיות שזה אותו צייר, אותו ארטיסט שהוא עשה את שתי האלבומים, זה אל תתפסו אותי אם אני עושה טעות. אלבום מצוין כמובן, אבל אני שם אותו במקום הזה רק בגלל האלבומים שיבואו אחר כך. אם כן, במקום השני, ופה אולי יהיו אנשים שקצת יהיה להם קצת התנגדות, יבוא האלבום האחרון שלהם, האלבום Rain Chaos. ולמה אני אומר את זה? יש אנשים שכאשר יצא האלבום הזה לא אהבו אותו, ואני גם הייתי בתוכם. ולמה?
כי פה דיסקשן הם החליפו סגנון. פה לא מנגנים בלק מטל. האלבום הזה הוא לא באמת אלבום של בלק מטל. צריכים להבין את זה. לא אפילו את מושפליק בלק מטל, אפילו לא בדיוק בלק אנד דאט, לא. פה מה שהם מנגנים זה מה, איזה סגנון של אטמוספריק שווידיס דאט מטל, אוקיי? איזה סגנון של אטמוספריק דאט מטל משווידן, משוודיה. באותו בדיוק סגנון דומה לאלבומים של In Flames ודארק טרקוויליטי בהתחלתם, אוקיי? אפילו השפעות מעט The Gates וכו'. רק שהם עושים את זה בצורה טיפה יותר עם קצת השפעות של בלק מטל מפה ומשם. אוקיי. ובגלל זה, כאשר יצא אלבום, אנשים לא אהבו אותו. כי הם אמרו, רגע, זה לא דיסקשן, לא יכול להיות. אחרי שחיכינו אולי שהוציאו משהו קרוב לסטורם, או The Cyberlame, או מוציא לנו את זה, לא חיכינו את זה. ולזה לא אהבנו את זה באותו תקופה. אני גם בתוכם. אבל עם הזמן, כשאתה שומע את האלבום עם הזמן, ואתה מבין שפה דיסקשן מנגנים משהו אחר, וזה האלבום השלישי אחרי שג'ון יצא מהכלא, אחרי שנים כאילו, בוא נגיד ככה, עם הזמן האלבום הזה הופך להיות אלבום האהוב ביותר, ואתה מבין את הגדולה של האלבום. באמת, ובאמת זה אלבום מצוין. לסגנון שלו זה אלבום מצוין, ולזה אפילו אני שם אותו יותר מסאברלי. אבל זה אלבום מצוין. ועכשיו, זה אלבום שהוא מסיים גם את הסיפור של דיסקשן, אחרי זה, ג'ון מתאבד וכו'. ועכשיו, במקום הראשון, האלבום, כמו שאתם מבינים, הכי אהוב מבחינתי, זה האלבום Storm of the Lights Bane. האלבום הזה, אין לו תחרות. אין לו תחרות, ולא רק הוא נקשב אחד מהאלבומים הכי טובים בתוך האטמוספריק בלק מטל. לא רק נקשב אחד מהאלבומים הכי טובים מהבלק מטל, בכללותו. לא רק נקשב אחד מהאלבומים הכי טובים שיצאו משוודיה. לא רק שנקשב אחד מהאלבומים הכי טובים בתוך האקסטרים מטל, אבל נקשב אחד מהאלבומים הטובים של המטל בכלל. אוקיי? פה גם המלודיה וגם הסגנון הזה של דיסקשן, של הבלק מטל של דיסקשן, באים ומתחברים בצורה כל כך יעילה. אנחנו מדברים אחד מהאלבומים הכי טובים, שאין דבר כזה שמטליסט לא שמע דיסקשן ולא שמע דווקא את האלבום הזה, Storm of the Lights Bane. אז זה מישראל, מירושלים, סטי מטל וסטי חבי.